יום לאחר מעצרו של ראש עיריית חדרה, אנו מפרסמים פרטים נוספים על החקירה, ובראשם, מעקב צמוד שניהלה המשטרה אחר ראש העיר והקבלן סמי לוי, שכנראה כלל גם האזנות והקלטות, כדי להוכיח הסכם ביניהם, בנייה תמורת קולות. תודה רבה. המשטרה חושבת שהקבלן סמי לוי, בעברו בכיר בעירייה, ניהל בעבור גנדלמן את המגעים הקואליציונים לקראת הבחירות הקרובות, בעיקר מול אנשי הליכוד ושס, ושימש לא רק קבלן בנייה, אלא גם קבלן קולות. בתמורה, לכאורה, גנדלמן הבטיח לקדם היתרים לבניית בתי חולים סיעודיים, על אף התנגדות התושבים. הקשר הזה ידוע, כל ילד יודע, זה רשום על כל קיר. מה אוקיי? הכוונה? בעצם מי שראש העיר זה לא צביקה, זה סמי לוי, הקבלן המדובר. סמי ועוד קבלן ממש השתלטו על חדרה. ולא יאומן, כי ראש העיר מגבה את כל מה שהם עושים ומאשר להם. המתחם הזה כאן בגבעת אולגה הוא שעומד במוקד החקירה. החשד הוא לדיל בחירות בין גנדלמן לסמי לוי, שבמסגרתו הקבלן היה אמור לקבל כאן אישורים לבנות מאות יחידות ולהרוויח הון. כבר יותר משנה שתושבים מנהלים מאבק נגד הבנייה שאישרה כאן הוועדה המקומית, שיישומה עוקב בעקבות הררים שהגישו. אתה לא מאמין. מחלקת הנדסה, כל עיריית חדרה באה ונלחמה בתושבים בוועדה המחוזית, בחיפה. ממש נלחמה בנו. כשאתם באים לראש העיר, מה הוא אומר לכם? לא יעזור לכם כלום, אני חושב שזה טוב, אני חושב שזה צריך, וככה זה יהיה. גנדלמן עצמו תומך בפרויקט, וטוען כי זהו הניצול המיטבי של השטח. באחת הישיבות ציין כי המקום אינו מתפתח זה שנים, ויש פה הזדמנות להתחדשות. לא השוטרים הם הרעים, ולא פרקליט המדינה הוא הרע. הוא יושב לבד בחדר עם קלסר, והציבור מלחיץ אותו. ואין אומץ להגיד, רבותיי, שמעתי את כולכם לארבעה חודשים, בעלי המניות שלי זה העם והאנשים בחדרה, והם יחליטו. אלא שעל אף שהמשטרה אספה חומרי חקירה רבים, טרם ברור אם ההתנהלות חוצה את הרף הפלילי, ואם מדובר בעבירה של שוחד בחירות. גנדלמן טוען שניהל מסע ומתן קואליציוני עם לוי ואחרים כאנשים פוליטיים, ללא הבטחות פצולות, ודאי לא בנוגע לבנייה, שם לטענתו החלטות התקבלו באופן מקצועי ובהמלצת גורמים מקצועיים. היתרים גאולה זה הרי DNA, רק גנדלמן נותן היתרים, ורק הוא יש לו עניין. נו באמת, הרי היינו בתיקים האלה אלפי פעמים. מתנגדיו של גנדלמן טוענים כי אסור היה עליו להתעסק בעניינים הקשורים לסמי לוי. הסכם ניגוד העניינים של ראש העיר שאנו מפרסמים כאן, מעורר מחלוקת משום ששמו של הקבלן לא מצוין כאן, ולפיו הוא רשאי לעסוק בענייניו בתפקידו כיושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה. כשאנחנו שואלים את עצמנו למה אנחנו מצפים בהסדר ניגוד עניינים של נבחר ציבור בהקשר של תכנון ובנייה, אנחנו רוצים לראות שם את מיפוי ההקשרים של אנשים שיש להם אינטרס מול ועדה לתכנון ובנייה. ובעוד החקירה בעיצומה, יש כמה שאלות שטרם נמצא להם מענה. האם החשדות מצדיקים ניהול מעקב האזנות אחר מסעים ומתנים קואליציונים לפני הבחירות? ומה יעלה בגורל הבחירות בחדרה וברשויות אחרות שראשי הערים בהן תובעים בחקירות?